ישראל והעולם כולו נתונים במשבר אקלים. הוא גובה מחירים כבדים ומחייב אותנו להיערך אליו. אנו צפויים לעוד עשרות שנים של התחממות, בצורות, סערות גשמים, שיטפונות ושרפות, המסת קרחונים ועליית פני הים. ההיערכות ליצירת חוסן אקלימי היא משימה לאומית. משימה המבוססת על החלטת ממשלה משנת 2018 להקמת מנהלת אקלים והיערכות לאומית להתמודדות עם המשבר. מנהלת האקלים, בהובלת המשרד להגנת הסביבה, מיפתה את תוכנית ההיערכות לשינוי אקלים ברמה הלאומית, הכוללת 48 מהלכים וכ-200 משימות שכ-30 משרדים וגופים ממשלתיים צריכים לקדם ולבצע בשנים הבאות. תוכניות ההיערכות למשבר האקלים גובשו בכמה משרדי ממשלה, ויש דחיפות רבה להשלים את ההיערכות במשרדים נוספים. גם הרשויות המקומיות הן שותפות מרכזיות להיערכות, הודות להיכרות שלהן עם הקהילות המקומיות בשילוב הידע של המשרד להגנת הסביבה ליצירת חוסן אקלימי. עד כה, כ-70 רשויות מקומיות הכינו תוכניות היערכות בהנחיית המשרד להגנת הסביבה. רשויות רבות נוספות הביעו נכונות להצטרף. המשרד להגנת הסביבה פיתח כלי חדשני למיפוי סיכוני אקלים בערים. מפת הסיכונים מאפשרת לאתר מוקדים של איי חום ואזורי סיכון שבהם מתגוררת אוכלוסייה פגיעה. המיפוי הוא כלי תכנוני שיסייע לרשויות לקבל החלטות בהיערכות למשבר האקלים. גם מנהל התכנון פרסם לאחרונה מדריך לתכנון עירוני שמביא בחשבון את עומסי החום בישראל. 21 רשויות מקומיות הכינו תוכניות ייעור והחלו לטעת עצים בתמיכת המשרד להגנת הסביבה, אשר יקררו את המרחב הציבורי, ייתנו צל להולכי רגל וישפרו את איכות החיים בערים. ומה לגבי היובש והבצורות? רשות המים נערכת להבטחת הביקושים למים על ידי הגדלת הספיקה של מתקני ההתפלה. מנהל התכנון מקדם את התיקונים לתוכנית המתאר הארצית להתמודדות עם אירועי הצפות ושיטפונות. משרד החקלאות, באמצעות רשויות הניקוז, עובד על פתרונות לניהול והשייה של הנגב. בשנת 2023 התריעה המנהלת על תרחיש לעלייה של 1.6 מטר במפלס פני הים עד שנת 2100. ישראל מתמודדת בכמה חזיתות ביטחוניות קריטיות, אבל גם משבר האקלים מהווה סכנה קיומית. לכן, בד בבד עם מאמצי ההפחתה של פליטות גזי החממה, עלינו לחזק את החוסן האקלימי שלנו לעשורים הבאים, עד שנצליח במאמצים עולמיים משותפים לבלום את משבר האקלים. זו משימה לאומית קיומית, והיא בידיים שלנו.